אחר צהריים טובים. אנו נפגשים לקיים את הטקס המסורתי של חג השבועות. שמחים לראות אתכם כאן שוב בכפר הנוער מתווה ישראל. בצל האירועים הקשים אותם חווינו השנה, אנו מציינים 154 שנים למתווה ישראל ו-76 שנים למדינה שלנו. אנו מברכים את התלמידים, המורים, ההורים, הבוגרים והאורחים היקרים ביום חגנו. נפתח את טקס הבאת הביקורים בלי סוסים, עם מרוצתם של הסוסים, שיישאו ברננה את דגל מתווה ישראל ודגל המדינה. כפיים בבקשה. קהל נכבד, חג שבועות שמח! חבר'ה, תפנו את המיקרופונים. מה קורה? שרון? זורקים עליהם על הפנים, מה שלפניהם, אני לא מכירה אותם. יחדיו לא כפושרת אל לב האדמה
אלמלא הוקם מקווה ישראל, ספק אם הייתה קמה מדינת ישראל. כתב ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, דוד בן גוריון. גם עכשיו, כמו פעם, כפר הנוער מקווה ישראל גאה להוביל את חגיגות הקציר והחקלאות בארצנו כבית הספר החקלאי הראשון בישראל. והשנה אנו גאים לחזור ולחלוק כבוד לענפי המשק החקלאי בהם התלמידים עובדים ומתחנכים. הנה הם חוזרים אלינו, שנה אחר שנה, בגאווה ענקית. הלהקה הכי ישראלית שיש בעיר חולון, הורה הרעים חולון. הלהקות שיופיעו כאן הערב הם בני נוער בכיתות ז'-ח'. קבלו בבקשה את רקדני להקת נעורים של הור הרעים במחרוזת הנה מה טוב.
יופי, כפיים. תודה לרקדנים של להקת המחול אור הרעים! גם ברגעים של חג ושל שמחה וחזרתם של 4 החטופים הביתה, אנחנו לא שוכחים את 120 החטופים, ביניהם אוהד יהלומי, בוגר מקווה ישראל, מי ייתן וישוב עם, ומתפללים לשובם בשלום אלינו. יעלה ויבוא טרקטור התקווה, ועליו 120 בלונים צהובים, מי ייתן וישובו אלינו מבנם. להאמין, לדעת, להרגיש, לדעת, לדבר עם העיניים, גם כשאין לי יותר מה לומר, לשחרר את הרגע, וטבעי לפחד מהטבע, לחבק חזק בידיים, כל רגע לפני שנגמר, כל מה שהיה פה השתנה מחר. הזמן לא מתקן, כל מה שכבר נשבר נשאר. יש מי ששומר את הטוב לידינו, תמיד מחכה, כל מה שהיה פה השתנה מחר. אם ננסה להאמין, לדעת. עגלת הילדים היא הראשונה ובה ביקורי המקוואים, ילדי הגיל הרך. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ילדים זה שמחה בכל עונה ועונה. ילדים, אז קבלו במחיאות כפיים את דור העתיד! ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכן יש שזרה, עצום בתורה, אולי המרה, לזכות ישנו לך. תביאו 4 ילדים, תביאו 5, תביאו 6, תביאו 7 ילדים, תביאו 8, תביאו 9, תביאו 10 ילדים, תביאו את הסם ולמה מחר היה שיחה. ילדים, ילדים זה שיחה, ילדים זה ברכה, ולכן יש שזרה, עצום בתורה. אני מתכבדת להזמין את ילדי גן דולפין. בהובלות מירב הגננת לריקוד ים השיבולים לחג השבועות. אז קבלו אותם במחיאות כפיים. אסמנו בבקבנו יין, בתינו הומים. איפה מחיאות הכפיים לילדי גן דולפין? המתנו כוח, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה, ואין עדיין. מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה,
ואין עדיין מלאו אסמנו בקרבנו יין בתינו הומים מתינוקות בהמתנו קורח מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה ואין עדיין עוד תבקשי מאיתנו מכורה איפה מחיאות הכפיים שלכם לילדי גנדולפין המקסימים? המדינה שלי, מאת אפרים קישון.
זוהי המדינה היחידה שבה המובטלים שובתים. זוהי המדינה היחידה שבה האיש בחולצה הפתוחה עם הכתם הוא כבוד השר, וזה שלידו עם החליפה והעניבה הוא הנהג שלו. זוהי המדינה היחידה שבה חברי הכנסת שבחרו בזכות השתיקה לא סותמים את הפה. זוהי המדינה היחידה שהעלתה לחלל לוויין תקשורת, אבל אף אחד לא נותן לגמור משפט. זוהי המדינה היחידה שבה הארוחה הישראלית מורכבת מסלט ערבי, גבינה בולגרית, פיתה עיראקית וקרם בוואריה. זוהי המדינה היחידה שבה אפשר לדעת מה המצב הביטחוני לפי השירים ברדיו. זוהי המדינה היחידה שבה בין היום הכי שמח ליום הכי עצוב יש בדיוק 60 שניות. זוהי המדינה היחידה שבה רוב האנשים אינם מסוגלים להסביר למה הם גרים דווקא בה, אבל יש להם המון סיבות למה לא לגור במקום אחר. זוהי המדינה היחידה שבה אם אתה שונא פוליטיקאים, שונא פקידים, שונא את המצב, שונא את המיסים, שונא את איכות השירות ושונא את מזג האוויר, סימן שאתה אוהב אותה. זוהי המדינה היחידה שיכולתי לחיות בה. זאת המדינה שלי. וכעת, קבלו בבקשה את רקדני להקת נעורים של הור הרעים בריקוד חלום השיבולים של יוסף. צלנו על כתפינו ראשינו עטורים מקצות הארץ באנו הבאנו ביקורים מיהודה אל השומרון מן העמק והגליל. לירון, עם מירי מה צריכה לדבר?
תודה ללהקת הור הרעים, קוריאוגרפיה, ליאור תבורי, ניהול חזרות, מעיין רז, ניהול להקה אור הדרך. הכל התחיל במקווה, לפני שנים. ארץ ישראל לא הייתה גן של שושנים. היו בקומץ יהודים, בארבע ערי קודש, שלמדו תורה ולא גמרו את החודש. ואז פרץ קרל נטר, כמו כוכב במרחב של ריק, עם גינונים צרפתיים ורעיון מבריק. יש ללמד את היהודים עבודת כפיים כדי לחלצה מהדלות ומחסדי שמים. למרות מחסור כספים וגם קדחת, נטר בנה מוסד לתפארת עם תלמידים למופת וחקלאות פורחת. מאז עברנו את הטורקים, את האנגלים, הגיעו עליות מכל קצוות תבל, וכולנו כאן במקווה ישראל. כאן ביתי פה אני נולדתי, במישור אשר על שפת הים. כאן החברים איתם גדלתי, ואין לי שום מקום אחר בעולם, ואין לי שום מקום אחר בעולם. כאן ביתי פה אני שיחקתי, בשבילה אשר על גב הים. כאן מן הבאר שתיתי מים, ושתלתי דשא במדבר, ושתלתי דשא במדבר. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיים. כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 שופלים גודיי. כאן כל שיריי אני ניגנתי, והלכתי במסע לילי. כאן בנעוריי אני הגנתי על חלקת האלוהים שלי, על חלקת האלוהים שלי. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיים. כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים גודיי. כאן לצוחני אני ערכתי בת של לחם פרח רענן, דרך לשכנים אני פתחתי, ומי שבא נאמר לו אהלן, ומי שבא נאמר לו אהלן. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיים. כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים גודיי. כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיים. כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, כאן גם אתה איתי בחלון אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000, ואחרי שנים 2000 סוף סוף לימודיי. איפה היה החקלאות של פעם? פעם כל כלי היה כלי. היום כל כלי הוא אוטומטי, פניומטי, ממוחשב, מיושב, דיגיטלי, מטאלי, ואינטגרלי, פונקציונלי, גמיש, נגיש, יהודי, איכותי, מודולרי, ומה לא? וכעת תעבור לפניכם תצוגת ענפי המשק החקלאי של מקווה ישראל!
הרפת. יעלו אנשי הרפת. היום יודע כל תינוק כי יותר מאשר הפרה רגל קשה לינוק, לפרה קשה להינתק. יעלו ויבואו אנשי החממה, ואיתם מגוון ירקות העונה. הפלפל מתפלפל, החציל מתלוצץ, והקישור מקנאה מתפוצץ. ורק העגבניה בפינה מסמיקה. מה קורה שם בחלקה? מיטב התוצרת לפנינו עוברת, תוצרת על רמה. כמו שאומרים אצלנו, מקווה זו חממה! הם מטפחים את הסביבה באהבה. כל פרח בגן הוא סיבה למסיבה. הלול. יעלו אנשי הלול הנמרצים, חבר'ה עם ביצים, מלאי תעוזה ויכולת להוציא כל ביצה מתרנגולת. טכנולוגיית על בחקלאות היא עניין לגמרי לא פשוט. מעל צמרות של הפיקוס הבנגלי והדקלים אין רק דררות, יש גם רחפנים, פיקוח השקיה, הדברת מזיקים והרבה הפתעות
לאורחים לא קבועים. גד"ש ומכניקה. יעלו אנשי הגד"ש והמכניקה. השנה זרענו את שדתנו כהלכה, וחיכינו שיותרו גשמי ברכה. היום המכניקה הם שכלולים מלוא העין, וכל אחד מפעיל רובוט, ועוזר לגידולים שלנו לנבוט. חקלאות במאה ה-21 היא לא עניין פשוט של מה בכך. מינימום שטח, מקסימום תנובה, הימלט לב כולנו הרבה גאווה. אבוקדו, שהוא הזהב הירוק, ואותו אנו קוטפים בשמחה ובצחוק. אם מחלות נפגעים מכסים את העץ, קוראים לדוקטור מרסס. שלא מהסס להציל את העץ הגוסס. עפרון, עולה אל על ברון, למרומי העץ, לקטוף בזירוז את האבוקדו ואת התפוז. מחיאות כפיים לכל ענפי המשק החקלאי של מקווה ישראל. קבלו במחיאות כפיים את להקת מקווה ישראל. Thank you.
תודה רבה. עוד שיר! תודה רבה ללהקת מקווה ישראל בניהולה של ענבר פרידמן. תם טקס הבאת ביקורים תשפ"ד. חג שבועות שמח לכולם. תלמידי הסעות מתבקשים ללכת לאזור נקודת האיסוף.